חמישה חושים, כתבה ריקי זקן. חמישה חושים לי יש, הגורמים לי להתרגש. חוש הראייה בעיניים. חוש הריח בנחיריים. חוש השמיעה באוזניים. חוש המישוש בידיים. חוש הטעם בלשון. חמישה חושים לי יש, הגורמים לי להתרגש. חוש הראייה בעיניים. חוש הריח בנחיריים. חוש השמיעה באוזניים. חוש המישוש בידיים. חוש הטעם בלשון. חמישה חושים.